היעץ הקדוש, מה שהוא עשה למען היהדות, אני לא יודע כמה מאות או אלפי שנים, לא כמה דם שעשה, שלחם בחירוף נפש, כל כך נוראה, למען היהדות, למען קרן הדת, חיזוק כל בדקי היהדות והדת. היום קל מאוד לקיים את היהדות, קל מאוד לקיים מצוות. רבותיי, היום תלכו למקום הכי נידח בעולם, אתה תמצא שם בית כנסת, במקווה טהרה, ותמצא שליח של הרבי, תמצא כמה שליחים טובים, תמצא קהילות יפות יהודיות. היינו בהרבה מקומות בעולם, מקומות שנראה לך שזה סוף העולם שמאלה, ואתה לא תפגוש כלום. פתאום אתה מוצא קהילות שלמות של יהודים, יראי השם בתכלית, עובדי השם אמיתיים, דבקים בהשם, יראים ושלמים, עושים רצונו כרצונו, עם מסדות חינוך לתפארת. אתה מתפעל, נפעם, אתה אומר וואו. בפרט אחרי שנות נשיאותו של הרבי הקדוש רבי מנחם מנדל מלובביץ' שניאורסון, זכותו יגן עלינו, התפשטו החסידים והשלוחים ויהודים קדושים בכל המקומות, בכל הארצות. אנחנו בידידות נפש עם לא מעט שלוחים ראשיים במדינות וארצות שלמות, שאנחנו שותפים ביחד היום בהפצת תורה חובקת עולם. זה פלא פלאים, פלא פלאים. ישב איתי שליח שחולש אולי נעל 10 מדינות, 10 ארצות. תחתיו יש הרבה הרבה שלוחים, אבל בלי עין הרע, בתנועת יד, בתנועת אצבע, אתה מזיז עולם של יהדות ב10 מדינות. זה במזרח, וזה במערב, וזה בכל מיני מקומות נידחים מאוד. רבותיי, זה לא יאומן, לא יעלה על הדעת. כל זה חיבק אדם אחד, רבי, זכותי הגן עלינו. אבל גם הרבי שחיבק את זה מכוח, הרבי חמי וקדוש, נשיא הדור, הרבי הרייץ. אז ברוסיה, בשביל לקיים את הדעת ואת היהדות, בשביל להראות סממן יהודי, אפילו ברמז, זה לא היה סכנה של איזה כנס. זה הסתיים בעירייה, או באיזה סיביר, או באיזה דברים קשים שלא עולים על הדעת. לא עולה על הדעת האיסורים שעברו בשביל הנחת תפילין פשוטה, בשביל להדליק נרות שבת, בשביל איזה סממן יהודי. ועצרו את הרבי הרייץ 22 פעמים על ענייני יהדות ודעת. כל ה-22 סכנת מיתה רחפה על ראשו, ולא נתנם אלוהים להרע עמו, למעשה עמו ועם כל בית ישראל. שהצדיק בצרה, כל עם ישראל בצרה. שהצדיק ברווחה, כל עם ישראל ברווחה. לא אחת התבטאו שאם פעם תיפול ממשלת רוסיה, זה בגלל רבי יוסף יצחק לובביץ' נאורסון, בסוף זה קרה. שמזיקה אותו בחייו לעלות משם, לצאת ולהגיע לארצות הברית, ושם קיבלו אותו בכבוד גדול, קיבל אזרחות אמריקאית, והמשיך לגדל כבוד השם בעולם ביתר שאת ויתר עוז. ומשם עברה הנהגה אל אדוננו רבי הקדוש, אחרי שנה של המתנה ניתנה הנהגה לרבי, זכותו יגן עלינו, תשי"א.